الرحمن الرحيم. שלום לכם. אבן עבאס, שהוא בן דודו של הנביא מוחמד, ראה את עומר בן אל-חטאב, החליפה השני, ששלט בין השנים 634 ל-644. הוא ראה אותו בחלום אחרי מותו של עומר, ואמר לו, אדוני המנהיג של המאמינים, בערבית אמיר אל-מؤמנין, התגעגעתי אליך ורציתי לראות אותך לפני זמן רב. הוא אמר לו, כלומר עומר משיב לאבן עבאס, שתוק אבן עבאס, כס המלוכה שלי כמעט נהרס, אבל מצאתי אותו, כלומר את אללה, סלחני, רחום. הוא אמר לו, אבן עבאס אמר לו, מה הוא עשה לך? מה אללה עשה לך? עומר אומר, הוא רחם עליי ונתן לי את גן עדן. הוא אמר, כלומר אבן עבאס, האם זה בזכות הבקיאות והידע שלך? עומר אמר, לא. אבן עבאס אומר, אולי בזכות מעשיך. עומר אומר, לא. הוא אמר, כלומר אבן עבאס, אולי בזכות יראת אלוהים שלך. עומר השיב, לא. אבן עבאס אמר, אולי בזכות תמיכתך בשליח אללה. עומר אמר, לא. כל זה לא היה הסיבה לזכייה שלו בגן עדן. אז מה הייתה הסיבה? עומר מספר, פעם הלכתי בדרך, ראיתי ילדים משחקים עם ציפור והצלתי אותו מידיהם. אמר לי אלוהים, הו בן אל-חטאב, הצלת את הציפור מידיהם ואציל את גופך מן האש ואכניס אותך לגן עדן. כלומר, כל המעשים שעומר בן אל-חטאב, שהוא ידוע שהוא היה צדיק גדול, לא היו מספיקים כדי להיכנס לגן עדן, אבל מעשה קטן עם ציפור שהציל אותו מילדים היה הסיבה לזכייה של עומר בגן עדן. כלומר, אף אחד מאיתנו לא ייכנס לגן עדן בזכות מעשיו. אז אל נחשוב שהתפילה שאנו מתפללים או הצדקה שאנו נותנים תוביל אותנו לגן עדן. גם הנביא מוחמד בחדית אחד, עאישה אמרה לו, אשתו עאישה שאלה אותו, האם אנחנו ניכנס לגן עדן בזכות מעשינו? הנביא מוחמד אמר, לא. היא שאלה אותו, גם אתה לא תיכנס לגן עדן בזכות המעשים שלך, כלומר התפילה ועבודת האל? הוא אמר, גם אני, אבל אנחנו נכנסים לגן עדן בזכות הרחמים של אללה. המסקנות מהחדית הזה, כוחו של מעשה קטן אחד יכול לשנות את הגורל של האדם ביום דין. אם מעשה טוב אחד עם ציפור היה סיבה לזכייה בגן עדן, אז בוודאי שמעשה טוב עם בני אדם הוא לא פחות חשוב.